במסגרת פסטיבל סייל תל אביב אני מתכבד להזניק את מד אושן ראלי, קבוצת שייטים ישראלים שיוצאים לחצות את האוקיינוס מתל אביב יפו ועד הקריביים. אני דוד אורבך, ובפרויקט הזה אני משלב בין שניים מעיסוקיי כאיש קולנוע וכשייט. התעניינותי ביהדות הקריבים החלה לפני מספר שנים, וכעת הגיע הזמן להגשים את החלום ולהתלוות לקבוצה של שייטים ישראלים אמיצים החוצים את האוקיינוס על מנת לחקור את ההיסטוריה של הקהילה המפוארת באיים הקסומים האלה. הסדרה הדוקומנטרית המסע בעקבות יהודי הקריבים מתעדת את ההפלגה מתחילתה ועד סופה, מלווה את השייטים בהכנות ובשעות הקשות של התמודדות עם איתני הטבע, ובשלב השני גם חובה יחד איתם את ההיסטוריה היהודית של האיים הקריביים. אנחנו יוצאים לחצות את האוקיינוס, להפלגה של חציית אוקיינוס עם הסירות שלנו. זו חוויה גדולה, משמעותית לכל מי שעושה את זה, הן אם אתה פסנג'ר, או אם אתה איש צוות, או אם זו עם הסירה שלך. והחוויה היא גדולה ומשמעותית, היא הרבה יותר ספיריטואלית מאשר החוויה של שייט. כיוון שאנחנו יוצאים מישראל ואנחנו בהחלט רואים את עצמנו כחלק מהעם היהודי, ומעבר לנוכחות הגדולה שלנו בכלל בכל אירועי שייט בעולם, אנחנו גם מחוברים לצד היהודי שלנו. המשפחה שלי היא משפחה עם מקורות מפורטוגל, ממקורשי פורטוגל. ואחרי שביקר אותי איזה חבר וסיפר לי שהמשפחה שלנו מפורטוגל, יש לה שם, השם שלי הוא שם פורטוגזי. המסע היום בעצם באופן פורמלי מוזנק. זה אומר שאנחנו החלטנו והתחייבנו ואין דרך חזרה. זהו, יוצאים לחצות את האוקיינוס. מלבד הצילום התיעודי, תלווה הסדרה גם באלמנט של שידור אינטרנטי חי בכל שלבי החצייה, אשר יעדכן על ההתפתחויות האחרונות והאתרים האקזוטיים שבהם יבקרו השייטים. הצטרפו אליי ואל הצוות להרפתקה של פעם בחיים.